כל אחד מכיר את המקרים של השיניים השבורות, הקדמיות בעיקר. בדרך כלל זה בני נוער ששברו שן זו או אחרת, אבל גם בוגרים שיש להם שן שחוקה לאורך שנים, או החלפת סתימה לבנה ישנה. אם בעבר היה נהוג לעשות טיפול שורש, מיון וכתר, והתוצאה לאורך שנים היא לא הכי טובה, היום אני יכול לשחזר בצורה מדויקת גם לצבע של השן וגם לצורה של השן עם חומר סתימה לבן שמחזיק לאורך זמן ונראה אסתטי בצורה טבעית לחלוטין. תלונה מאוד נפוצה ממטופלים זה הכתם השחור הזה שנראה בשוליים של כתר ישן. הסיבה העיקרית לכתם הזה זה נסיגת חניכיים, ואז השן השחורה הבסיסית נחשפת. סיבה נוספת זה השתקפות המתכת שמתחת לכתר. הפתרונות הם יחסית פשוטים. יש לנו היום כתרים ללא מתכת מסוגים שונים, זרקוניה, אימקס, ואז המתכת לא נחשפת כי היא לא קיימת. הפתרון הנוסף, שהמעבר בין הכתר לשן יהיה חלק ותואם בצורה הרמטית לשן. את זה אני משיג בעזרת משקפות מגדילות בצורה מאוד גדולה, ככה שאני רואה בזמן העבודה את שולי השן מוגדלים פי 4, פי 5, והתוצאה הסופית היא מותאמת במדויק לצורת השן. המון מטופלים רוצים היום שיניים לבנות יותר. זה צורך אסתטי וזה צורך שהולך וגדל. זה לא קשה להגיע למצב הזה. הסוד שבהלבנה שאני עושה זה הפשטות שבה. אני מכין סדים אישיים הרמטיים ותואמים אישית לשיניים של הלקוח, וההלבנה מבוצעת בבית. לאורך 3 שבועות שמים חומר מחמצן באחוזים שגדלים והולכים, ומגיעים לתוצאה לבנה מדהימה שמחזיקה לאורך זמן. תחזוקה לאחר טיפול שיניים יסודי לא פחות חשוב מהטיפול עצמו. אני שם דגש גדול מאוד על נושא השמירה של הטיפול שאני מבצע ושמירת השיניים בכלל. מבצעים טיפול, לפעמים קצר יותר, לפעמים ארוך יותר, אבל צריך גם לשמר אותו. אני ממש מכריח את המטופלים שלי להשתמש בכלי צחצוח, כוללים מברשת חשמלית, כלי צחצוח בין השיניים, ואני עושה להם ביקורות, לא ביקורות בבית, אבל ביקורות של 1 ל3 עד 6 חודשים, כדי לשמר את העבודה שהשקענו, גם אני וגם הם, לאורך הרבה מאוד טיפולים. למה להשלים מסתימות שחורות אחוריות? היום אני מבצע רק סתימות לבנות, שחזורים לבנים מחומרים מרוכבים. בעבר לא הייתה ברירה, החומרים השחורים היו חזקים יותר, אבל היום ההפך הוא הנכון, החומרים הלבנים בתנאי שיודעים לעבוד איתם, כי זה בשיטת הדבקה מאוד מיוחדת, אם עובדים איתם נכון, הם מחזיקים מעמד לאורך יותר זמן, הם חזקים יותר, והם גם בצבע השן. זה הרבה יותר יפה.